מרחבים בצברונך תמיד נושבת, יש לך קוצים במקום שבו נהוג לשבת. זה סימן שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. שפת הים עוד רגילה לסנדליך, אם לפעמים אתה יוצא עוד מכליך, אם טיפ טיפה חוצפה מן הנשמה שלך לא פגע, ואם בינתיים לא קראו לך להגע, זה סימן שאתה... משפחת רולניק היקרה, אורחים, חברים, קרובים, התכנסנו כאן היום על מנת לחגוג יום הולדת 75 לעמוס היקר. עמוס, כמניין שנותיך, כך רבים מכריך. ומכיוון שכולם רוצים לברכך, הבה נתחיל בברכות לבביות מפי שרי ממשלת ישראל, הדנים בשאלה הסבוכה, מי מהם מיטיב להכירך. החלף בערב, זכור לי פעם בשתיים בלילה הגעתי לביתו ב... אוקיי, מה יותר טבעי ביום הולדת של אדם אשר שיבורך על ידי חבריו הקרובים? ומי מכיר יותר חבר קרוב כאדם שעבד איתו כברת דרך? אני כשר הרווחה, ויותר מכך כי שר התקשורת, מכיר את עמוס היכרות עמוקה, היכרות מעמיקה, היכרות שגוברת על ההיכרות של כל שאר חברי הממשלה. בכל מקרה, עמוס קיבל ממני ליום הולדת מתנה יקרת ערך. מדובר באמת ב... אייפוד טאץ', אחד החזקים שיש כיום בשוק. הוצאתי את הכסף מכיסי האישי, יש שם אפליקציות ויש שם את כל הדברים שעושים את חוויית הגלישה הסלולרית, עמוס, שאני יודע שאתה מעוניין בזה, לחוויה מיוחדת במינה. סך הכל, ביבי, אולי יום אחד גם אתה תלמד שאם אוהבים בן אדם אז כדאי גם יודעים להוציא עליו כסף למתנה. שלום לך עמוס, וברכות מכל הלב. אמיתי השר כחלון ניסה לברך אותך והצליח לגעת בכמה אספקטים טכנולוגיים של האישיות שלך, בעוד אני בתור ראש ממשלת ישראל שמח מאוד לברך אותך באופן אישי, באופן אשתי, כלומר לא שרה, לא עכשיו שרה נתניהו, הייתה כמעט והייתה שרה רולניק. עמוס בתקופתו בתור פרסומאי צעיר רצה לזכור את שירותיה בתור פרזנטורית של חברת תחתוני אגפה, שרה סרבה בתוקף, ולאחר מכן שהייתה בוכייה על ספסל בשדרות רוטשילד ראתה גבר שרמנטי שרירי עם מדיניות חוץ נחושה, הרימה את העיניים וראתה אותי. ובכן עמוס, אני רוצה לברך אותך על כך שאינך בחרת בשרה, או יותר נכון שהיא לא בחרה בך, ותודה רבה לבייביסיטרים שעדיין אתה עושה בנחישות ובתוך כוח ואמונה בצור ישראל. אני רציתי לדבר איתכם כאן ישיבת ממשלה, בסך הכל שר מכובד, נובש חליפה, עניבה, בסך הכל יש לי לב יהודי פועם. אני עומד פה מאוד נרגש לראות את עמוס. עמוס, הכרות שלי איתך זה לא מפלאפונים, זה לא מפלירטים עם אישה, על אף שאני יודע שהיה לך רומן עם לודמילה, אשתי, לא משנה, נשים את זה בצד. אני הכרתי לא רק אותך, אני הכרתי משפחה שלך מגיל צעיר. אני זוכר שראית ילד ברחובות וילמה, יותר נכון, מה? רוסטוק. אני הייתי בווילמה, אתה היית ברוסטוק, אתה היית ברוסטוק, אני הייתי בווילמה, אתה היית בפולין, אני הייתי ברוסיה. התקופה הייתי בהולנד, אתה היית בצ'כיה, תמיד היינו בסוג של מרדף אחד אחרי שני, ובסוף נפגשנו כאן כולנו בארץ ישראל. אביך שמריהו ייסד את קיבוץ אל שמר, הוא היה מסגרן, אני עבדתי בתור מסגרת של חלון, היה תקופה שהייתי גם טריס, יותר מאוחר השתלבתי דווקא בענף לולנות עם אמך שתזכה לחיים ארוכים, אני אהבתי אותה מאוד, את דבורה, היא הייתה אז לולנית ראשית קיבוץ, אני כיהנתי בתור תנגול, היה תקופה הייתי קם כל בוקר מטיל שתי ביצים, ביצה אחת חומה, ביצה אחת לא ג'חלון, ביצה אחת שלום. היינו מכינים איזה חביתת בית, חביתת ירק לבחירתכם, עשבי טיבול, אולי עם בצל, אולי עם פטריות ולחמניית הבית. אני זוכר תקופה, הייתי קם בבוקר, הייתי עושה חיקוש פאפאפאפ, תרנגול, ואתה היית צוחק וצוחק וצוחק. אני מאוד אהבתי אותך עמוס, וילדות בקיבוץ הייתה מושרת. אני מאחל לך שיהיה לך, שתזכה לראות נינים ונכדים ובני נינים ובני נינים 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 נינים, ונגמר לי אנו. ומישיבת הממשלה נעבור לרכשי ליבה של אישה שכבר אינה יושבת בממשלה, אך שעמוס התנחל בליבה. טוב, דבר ראשון הייתי רוצה להתחיל בברכות לעמוס, עמוס רולניק. עמוס מוכר בציבור כמוציא לאור, כפרסומאי.
אני הכרתי אותו יותר כגבר רגיש, שרמנטי, אבל שלא יודע לקבל מחמאות, עמוס, אתה יודע, אני נמצאת פה בפני כל הקהל הזה, בפני כל יושב ראש ועדת הכנסת וכל העוזרים הפרלמנטריים, ואתה שותק. אתה ממשיך לשתוק. אתה מתבצר בשתיקה שלך, וזה מעליב, עמוס, אני התלבשתי בחליפת התכלת היפה ביותר שלי, אני פירקתי את קדימה, אני פרשתי עם החיים הפוליטיים, אתה רואה, אני מתבלבלת לידך, אני מסמיקה, אני, כן, את תראה את הקרה שעשיתי, אתה לא מסתכל על הקרה. אני אומרת קרה. אתה שומע שאני אומרת קרה? עמוס, כל המשחק הזה, מה אתה רוצה לשחק? במי יותר דג? אז ניצחת. גם אני יכולה להגיד דג. תראה, בלו, בלו. אני גם דגה, אני קרה. עמוס, זה לא ילך לך. עמוס, זה לא ילך בינינו. ואתה, מעבר שידור לא מתוכנן, אל חברי, מגיש החדשות הוותיק, יעקב אילון. חדשות 10 עם יעקב אילון. תודה לך, דן. ונעבור עכשיו לקטע קצר מתוך מליאת הכנסת, כאשר היום, בזמן דיון על חוק שהיה אמור לעבור במליאה בקריאה שלישית, התגלה דיון סוער מעין כמוהו בשאלה, מי הוא עמוס רולניק? החוק הזה הוא בעצם יוזמה ברוכה של עמותה בשם עמק התנ"ך, שאחד ממוביליה, מר רולניק, יושב כאן ביציע. נכון. רולניק האב. זה רולניק האב. יש הבן? אני פונה אליך בתור היושב ראש, אני לא פונה אליך בתור היושב ראש הבן. נכון. כל אחד וכבודו. נכון. כל אחד וכבודו. זה מר רולניק. זה רואב, זה הבן, זה הבן של דבונה ושמרגיהו. זה לא בן, זה לא דוד של ליטל ועמיקה ולעוד וחולין וגם הדוד של חיטאי ועללי. זה לא דוד, זה אח של אסתר ואלון. זה לא אח, זה סובו. אני אסתפק במקרה דנן, כשאני מדבר גם אל הקואליציה וגם אל האופוזיציה, לומר זה מר רולניק, זה מר רולניק, זה מר רולניק. מר רולניק, מיסטר רולניק, מיסייה רולניק. ואף סניור רולניק, מכל רחבי העולם, מברכות אתה המשלחות האולימפיות, את עמוס, לרגל יום הולדתו. עמוסוס רולניקוס, מזל טובוס ואי ניקוס, מיוונוס, ליום הולדתתוס 75-סוס, יאסוס! עמוס היקר, אנחנו משלחת ספרדית, רצינו לאחל לך יום הולדת טוב, יא בונבוניירה קטנה, הגעת ל-75 שנה, ריבה ריבה רנדה לפוצ'יקאדו, בואנוס נוצ'ס עמוצ'וס, ליטראות, הרגועי, תבוא לראות אותנו במשחקים אולימפיים. Dear עמוס, we the British delegation want to congratulate you for your 75th birthday and wish you more and more and more happy years. Bye-bye. כומר אדמוס, אנחנו כאן, משלחת רוסית, רוצים לברך אותך מקרב לב, עם הרבה וודקה בנשמה, ועם אלי חורף שחם לנו בפנים שרואים אותך שהגעת לגיל 75, בברכת אינטרנציונל, יום הולדת שמח עמוס, שיהיה עד 120 שנות! לחייך עמוס. עמוס, התחלנו מישיבת הממשלה. עברנו דרך מליאת הכנסת, הרחקנו אל האצטדיון האולימפי, ואתה חזרה לכאן, לחצר ביתו של גיא, בנסיים את מסכת הברכות. תם הטקס. אבקש את סליחתכם, נמסר לי אתה כי ילד פעוט, אחיו הקטן של עמוס, עומד ומתחנן לברך גם הוא את אחיו הגדול? היי עמוס, עמוס אחי, עמוס אחי הבכור. נדמה לי שההורים היו קוראים לך עמוס, אבל בשבילי, אני חושב שגם בשביל אסתר, אתה עמוס. אתה עמוס כי אתה הדמות הנערצת בשבילנו, אתה הדמות שאיננו נשואות אליה, אתה הדמות שאנחנו גם מתגעגעים אליה, ובוודאי הדמות הבכורה והבחירה, אז אתה עמוס. ועכשיו שככה ראיתי בהכנת הסרטון הזה
באמת את האלפי שעות שאתה מסתובב בעולם סביב ענייני התנך. הרעיון הגאוני הזה באמת לדעתי, שבאמת הרעיוניות שלך היא תמיד נר לרגליי. אז כשאני רואה את העבודה שלך בתנך, אני רוצה לספר לך שאני גם כן כבר כמה שנים נמצא בקבוצה שנקראת שבר ותיקון, שעוסקת הרבה בענייני פסיכותרפיה ויהדות. אבל אני מספר על הקבוצה הזאת כי אחד הדברים שאני למד ממנה זה שהתנך הוא הספר הפסיכולוגיה העמוק ביותר שאני מכיר, וענייני אחות ואחרות לדעתי הם המוטו המרכזי של ספר בראשית. כן, נכון, יש שם בהתחלה איזה סיפורי גבר אישה, חווה, עירומה ונחש ותפוח, אבל זה לא עיקר ספר בראשית. כל כך הרבה מהסיפורים בבראשית עוסקים ביחסי אחים ואחיות או אחים. החל מישמעאל ויצחק, המשך ביעקב ועשיו, ואנחנו ודאי שומרים להם הרבה חיבה עכשיו לתאומים האלה. בוודאי בדרמה הגדולה של יוסף ואחיו. ובכל אחד מהסיפורים האלה אנחנו הבני זקונים כאילו מאושרים, איזה יופי, אנחנו המוצלחים, היפים, החכמים. זה סיפור מאוד קטן, זה חלק קטן מאוד מהתמונה. אנחנו גם משלמים מחיר לא קטן. תופרים לנו כותונת פסים, איזה יופי, עוזרים לנו לגנוב את הבחורה בנזיד עדשים, כמה טוב. אבל כל זה מפספס את הדבר הכל כך חשוב לנו, את הקשר, את הקשר איתכם. ועכשיו אני רוצה לעבור קצת ללשון יחיד, ולא דרך התנך, ולא דרך... לא, אולי עוד מילה אחת לגבי התנך. יש מודל נוסף בספר בראשית, שאני רוצה להזמין אותנו, אותך, את אסתר ואותי, למודל הזה. זה מודל שאסתר כבר מזמן הייתה מציעה לנו להיות בתוכו. זה המודל של מרים, משה ואהרון. שלושת אחים האלה מתגלים כדמויות מאוד מרכזיות, ועם זאת משתפים פעולה. פה ושם יש להם קצת ויכוחים, אבל בגדול זה אחים שאולי משוחררים מאיזה פוזיציות שההורים שמה אותם בתוכם, והם ביחד. ולזה אני מתגעגע, עמוס, לביחד שלנו. אני זוכר שהייתי ילד קטן, ההפרש בינינו תמיד היה 14 שנה, אין מה לעשות, אבל הייתי מחכה שאתה תגיע לחדר. כשהלכת לצבא, הייתי דאגתי וכתבתי לך את הרוג את נאצר. בסוף הרגת את מובארק. ואתה כתבת לי חזרה שאתה תשלח לי תה ועוגיות מהצבא. ושנים לאחר מכן שגנבו את האופניים שלי בגיל 14 או משהו, היית אתה שטרחת וקנית לי אופניים חדשות. וכשהייתי כבר בגיל של לקראת ליציאה מהקיבוץ, או כשהייתי עוד ג', היה זה הבית שלך, שלך ורבקלה, שהיה ממש בית בשבילי, היה לי שם חדר. אני מתגעגע לימים האלה, עמוס, ואני מתגעגע לאפשרות של הקשר שלנו. ואסתר שוב היא זאת ששנים מזמינה אותנו למקום הזה. אז נעזוב את התנך רגע ונדבר כאח אל אחיו. אך אנשים אחים אנחנו, אני חושב, אתה בטח תדע כבר איפה זה מופיע בתנך. ו... מתנגן לי לקראת יום הולדת 60 שלי שיר של בורחס, לא בפקי מוזיקה, שבורחס לקראת גיל 85 שלו דיבר על מה היה קורה אם הוא היה נולד מחדש, והוא מציע לעצמו להיות פחות רציני, לעשות יותר שטויות, לאכול יותר גלידות, להנות יותר, לראות יותר זריחות, לראות יותר שקיעות. ונדמה לי שגם אתה וגם אני בתוך הוורקהוליות שלנו קצת מפספסים את זה. אז הברכה שאני רוצה לאחל לך, אחי,
היא קודם כל שתהנה מחיים. ואני יודע שחלק מהנאה זה גם המיצוי של הדברים שאתה עושה. אני מעריך את זה, אני מתקנה בזה. אבל גם אני מציע לך, אשמח קצת היכרות עם עצמי, לקחת את עצמנו קצת פחות ברצינות ולהיפגש יותר. אז שיהיה לך כל טוב, בהרבה אהבה, ארנון.